אז לא הולך. הנה לכתוב שש לפנים אבל? דן, יכול לעשות מזה קריירה? דן, מה אתה עושה בלילה? מה אתה עושה בלילה, דן? בוא הנה. דן, מה אתה עושה בחיתול? דנדון. דנדון, מה אתה עושה בחיתול? עושה לי חברה. דן. מה אתה עושה בחיתול? יש הרבה עבודה, אני יודע. דן, מה אתה עושה בחיתול? מה אתה עושה בחיתול? מה אתה עושה בחיתול מתוק? חג שמח. בום. בום. דן. דן, מה אתה עושה? מה עושים לך? שאלה אותו שאלות, טלי, זוז. איך עושות אותן גדולות? ואיך הן הולכות לישון? יואו, הם הולכו שלי קופייה בלי חזייה. יואו. את חייבת להגיד, אף אחד לא ראה. זה אבלה, אהלן. ברוכים הבאים. שמענו צעקות, אמרנו רק בוא לראות. מה העניינים? אז לא ראו. באנו בדיוק לצילומים. תגיד משהו. חג שמח, חג שמח. יום עצמאות שמח. יום עצמאות שמח. מה עושים לך ביום הולדת? דן. דן, מה עושים לך ביום הולדת? דן, תעשה מה שעושים. היה לו לפני חודשיים. בום, נכון, תעשה עוד פעם. תקרא לאמא מה? ותקרא לאליעזר. לא. עכשיו הוא יבכה שלא. תקרא לסבתא ולסבא. ולאבא? מי עוד? ותקרא לירדן. ואתה רוצה... דן, אתה רוצה נשיקה? לא. למה? מה זה? מה יש לך ביד? בף ומה עוד? מה? דלה. ומה אתה נועל ברגליים? מה יש לך בנעליים? טוש? איפה טוש? נגע טוש? נגע זה נעליים. נגע זה נעליים. יאללה, יש לך כבר הוכחות שהוא מדבר? תגיד עכשיו. אני עושה דוקומנטים. מה זה? מה זה? יש תאריך. כולם ביום העצמאות. דן בן שנה. יש הוכחה שהוא שנה מדבר. וחודשיים. יש הוכחה שהוא מדבר. לא שמעתי, איך אתה קורא לרות? ומה אבנר? נכון. שמעת? ילד מבין. מה אתה עושה כשאתה ישן? קודם זה נראה יותר טוב. קודם זה נראה יותר טוב, נכון? זה הבלעת. באמת אתה הבלעת. דן, מה אתה עושה כמו בגן ילדים, נראה צריך ללמוד. מה אתה עושה בלילה? זה לא יתפסו אותי. מה העניינים? תעשה עוד פעם. יופי שבא לי, יאללה, קפה. לא עושים כלום. למה? יאללה, בסדר. מי הילדה החדשה הזאת של ממור? זאת בת אל, הבת של אורית. למה? מה הבעיה שלכם? אורית, החברה של אליעזר. דן, אז הבת שלה. הבת הקטנה. חסרה לי פה מישהי. איך עושה חתול? כנרת אצל אייל. יש חילופים בכל מיני מקומות. ובועז אצל אייל, ובתל פה, ורות פה, ובלגן. מה אכפת לך? נפתח ובתחרתי. ומי עוד לובשת פיג'מה פה? לא יודע, לא מכיר אותה. את הילדה הזאתי, הפצלוחה הזאתי. לא נכון. היא לא התעוררה בגלל זה עם פיג'מה? סתם, היא כזאת ג'יפה כזאת כל הזמן. רגע, ואבא יש לה? מה בטל? דן, מה יש לך פה? מה זה, חיתול? מה זה פה, חיתול? דן, מי אני? בבל. לא בבל. מה השם שלי? תגיד בטל. ככה הוא קורא לי. איך הוא אומר? ג'יסט. ג'יסט. ודן, איך עושה דן? סתובב אליי. ואיך עושה, דן, איך עושה חתולי? ואיך עושה נחש? ואיך עושה כלב? לא, ואיך עושה נחש? ואיך עושה סוס?
נכון, מה עוד? איך עושה דן? אבא בו. איך דן בוכה? איזה אבא בו. איך דן צוחק? דן, מה עושים לך ביום הולדת? דן. לא, תעשה חזק, תעשה איך עושים בזיקים? מה היה איתי? היה פה במוז. מה עושים בזיקים? דן, יאללה דן, תגיד שלום. תן כאפה. תן כאפה. דן, תגיד ביי ביי. דן, בוא תיתן לי. ביי ביי, תעשה שלום, תעשה שלום. תגיד לי אורי, זה כל הזמן ככה? זרקת על אמה. דן, מה אתה עושה? מה אמרת לפסי? מה אמרת לו? בוא, אני לא שומע. דן, מה אמרת לאבנר? איך אמרת לו? תעשה ככה עם היד. דן, תעשה. נכון. ילד טוב. תגיד לו אמם אמה. והוא אמר לך ביי ביי חרא, מה אמרת לו? מה אמרת? לא, וכשהוא אמר לך ביי ביי זבל חרא, מה הוא אמר לך? מה אמרת לו? ביי ביי אמה? דן. רציתי להחזיק אותך במדרגות. לא הסכים. לא, רגע. כאילו לחבר יפה. תנסה עוד קצת. תסובב את זה קצת. נו, טוב, בוא. הנה. רגע. בראבו דן. תני לו עוד אחד שיתאים, וממש תשימי ושהוא ילחץ על זה. קח, בוא הנה. כבר נגמר לך אני חושב. זה נגמר. ואת צריכה להחזיק את זה ישר, לא כלפי מטה. 1, 2, יאיי! יאללה, 2. יאללה, בוא עוד אחד. הפעם. זה לא זה, רגע. אתם לוקחים את החתיכות. סליחה, גבירותיי ורבותיי. תחזיקי את זה ישר. לא חשוב. כן. ייי, יופי. בראבו דן. יאללה, עוד אחד, נו. עוד אחד פה. הנה, כן. זה. איזה עוד לא הגיע? הגיע והלך כבר. לאיפה הלך? הלך להתחיל לאכול, הוא הריח את הריח, אז... אין אצל דני. היי, לקחתם את שלי. רגע. עכשיו תנסה. יופי, רגע, עוד שלנו. לא. בראבו. יאללה, משהו חזר עוד אחד כאן. אני לא יודעת. מהבוקר? כן. יופי. עוד אחד. נו, תעשה כאן. זה כמו רכבת. מה? כן, נו, פה. זה, לא? תנסה כך. כך, נו, תנסה. כן. יופי. בראבו. עזבי בחייך. מה אתה עושה, פאזל? יודעת משהו? יותר טוב ככה מסיבה אחת, למרות שזה קטנוני, זה נראה כזה לא לעניין. תפרק, יאללה, תעשה עוד פעם. יותר טוב יותר בשקט. איפה בטל? איפה בטל? תמשוך. רוצה להרכיב איתנו? יותר קל. לא, אבא, זה נגמר לי. מה, נגמר? לא נכון. טוב, אז תביאי לי רגע. כן, נגמר. תזרקי את זה בזבל. לא. קורא לך, דקלה. הוא קורא לך. דן, תגיד דקלה. כן, רגע. מה? יש סיפור. דן, תגיד דקלה. אנחנו בענייני מצלמות. אתה יכול בבקשה להפסיק לראיין אותי רגע? נו, מה השאלה? בואי אני אענה לך ישירות. דקלה, יש לך שאלה לבני? כן, דקלה. מה אתה רוצה? איפה נבוא?
איפה? אתה רוצה שנלך? איפה? ענן. אבל אנחנו עוד מעט יושבים לאכול. הנה רות. מה אומרת רות? שלום לכולם. תבלו. תגיד ביי ביי לרות. אורית וכולם כבר הלכו. ביי, תהנו. כרמל, בואי נא. אבל אסור. הנה, באתי. מה? איפה? בני, מה? בוא נביא את השפה למקסימום שמש פה במזרחה. כי שם אין שמש. טוב. מה זה? דור? מה קרה? כמו שלך מה זה? זה של עדה? מה היא עושה עם זה? עושה בפה, באף? ככה? למה עושים לה את זה? למה? כי היא משתעלת, נכון? איך היא משתעלת? איך האדם משתעלת? ככה. נכון? איך היא משתעלת? בני, כן. תראה, עזרא, אני לא צריכה ממך להשתדל. מה שאני צריכה ממך, אם תיתן ארוחת צהריים לדן, אז לפחות נוכל לשבת בנחת. טוב, דן, בוא ניתן לך לאכול, טוב? לא. כן.